בכל... ממש... ענק שבענקים. אני זכיתי שאחרי שהוצאתי את החוברת, ואני לא שלחתי לו, אבל קיבלתי יום אחד מכתב בדואר, ובו הוא כתב לי שהוא מעריך מאוד את החוברת, ושעניתי יפה לטענות שהמתנגדים, וישר כוח, ואשרי העולים, ועכשיו גם הוא כתב לנו הסכמה, ממש לפני זכינו, שממש עכשיו, האחרונה, הוא כתב לנו את ההסכמה לספר הרבה את כלך החלק ב'. אז אנחנו קצת נאמר דברים משמו על הפרשה. הוא היה חד, חריף, ישר, לא... אלא האמת, לא חת מאיש. והוא שואל שאלה מאוד קשה. הוא אומר, הוא שואל על אחרי הגירוש מגוש קטיף, אחרי כל האיסורים שאנחנו קיבלנו מאז ועד היום, על ידי בית המשפט. כן? אז הוא שואל, למה? מה זאת עשה השם לנו? והוא אומר, כלל גדול בידינו שהקדוש ברוך הוא מעניש מידה כנגד מידה. ואמרו חז"ל, מידה שאדם מודד, מודדים לו. כן? הוא מעריך פה, אומר, אדם, כמו שחז"ל אומרים, שאדם, אם באים עליו איסורים, צריך לפשפש במסעיו, לא להגיד, טוב, מה אני יודע? לא, אתה צריך לבחון, להבין איפה השם מכה בך, שם הרפואה גם, שם אתה צריך לתקן. כותב, צרות רבות אנו סובלים ממערכת המשפט החילונית בארצנו. נותן פה כמה דוגמאות. יש המון, לצערנו, המון, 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 אנחנו כל יום חווים את זה בצורה נוראית כל כך. והוא שואל, משום מה באה עלינו הצורה הזאת? למה? למה יש לנו כזה צער וצרה? אז הוא אומר ככה, אשרנו שאדמנו שהקדוש ברוך הוא מעניש מידה כנגד מידה. איך נפל עלינו המשפט החילוני? מפני שלא קיימנו מצוות התורה להקים עלינו משפט תורני. מאוד פשוט. עם ישראל יושב בארצו, חזרנו פה אחרי 2,000 שנה, ואנחנו מצווים בפרשה שלנו, שופטים ושוטרים, תיתן לך בכל שעריך. צדק צדק תרדוף, שופטים צדיקים, שופטים ירא שמיים. אתה מחויב להקים שופטים צדיקים, להקים בתי דינים ששופטים על פי התורה. וזה מפרש ספר החינוך, וזה שנעמיד בכל עיר ועיר 23 דיינים מקובצים כולם במקום אחד. זאת סנהדרין קטנה. זה בכל עיר ועיר. ונעמיד בירושלים, בדין הגדול, מ-70 דיינים, שזה כמובן פה, בהר הבית. ונעמיד אחד על ה-70 מהם, והוא נקרא ראש הישיבה, וכו'. וציבור הראוי לקבוע ביניהם בית דין, ולא קבעו להם, ביטלו מצוות עשה זו, ועונשם גדול מאוד. כי המצווה הזאת עמוד חזק בקיום הדת. זה ספר החינוך. כלומר, שכאשר אנחנו הגענו לארץ ישראל, הקמנו יישובים, ישיבות נקים בכל מקום, כוללים, זה הכל נפלא. אבל מה עם קיום מצוות התורה? לקיים מצוות שופטים ושוטים, תן לך מכל שעריך. כן? עכשיו הוא פה גם מעריך למה אנחנו לא זוכים לזה, והוא אומר שבשביל להקים סנהדרין צריך אחדות, צריך לקבל אחד את השני, לא להגיד אני יושב רק עם התלמידי חכמים האלה ולא עם התלמידים מהסקטור הזה ולא מה... לא, צריך שיהיה אחדות. וזה... הוא אומר ככה, ארסיות המריבות מחלחלת בין מלמעלה למטה, וזה משפיע על האדם פשוט, מוכן זה מחלחל מלמטה למעלה. גדול הראשונים, הרמב״ם, מלמד כי הסנהדרין יקום עוד לפני בוא המשיח, וזו גמרא מפורשת בעירובין, שיצטרך המשיח להקדים ולקבל מהם אישור. כלומר, יש סנהדרין, והסנהדרין תדון, האם הבן אדם הזה ראוי להיות משיח? מה יוצא מכאן? שאם רוצים משיח, מה צריך? נקים סנהדרין. והרמב״ם כבר התווה לנו קו ניהולי בפועל איך להקים סנהדרין. ולמה לא מצליח לנו עדיין לעשות זאת? התשובה הזאת נמצאה בדברי הרמב״ם. ואז הוא אומר שסנהדרין תהיה כשירבו במעשה הטוב, השם יכשיר את הלבבות, תגדל תשוקתם להשם לתורתו ויתרבה יושרם לפני בוא המשיח. ולכן בא העונש הגדול הזה של המשפט החילוני שנפל על עמנו עם כל סטיותיהם נגד היהדות,
במטרתם להפוך אותנו למדינת כל אזרחיה, בלי עקרונות היהדות. כל זה בא לעורר אותנו, כי מאז קום המדינה, והיו לנו כמה וכמה שעות כושר, החמס את ההזדמנויות להקים את הסנהדרין. ולכך, גם באו עלינו כמה מלחמות עקובות מדם. זאת מיניין, או מיניין אני אומר, מה הקשר בין מלחמות להקמת סנהדרין? למה אני אומר שזה שבאים עלינו מלחמות, זה מילה שלא הקמנו סנהדרין? פרשה שלנו, כי את אומרה, צדק צדק תרדוף, למען תחיה וירשת את הארץ. ואז זה אומרים חז"ל, רש"י מביא, אליך אחר בדין יפה, כן, כלומר שפוסקים כתורה וכהלכה, למען תחיה וירשת, כדאי ומינוי הדיינים הכשרים להחיות את ישראל ליושיבם על אדמתם. כלומר, מה שהבזויים שואפים לנשל את ארצנו מידינו, זאת בא לנו כי לא הקמנו משפט צדק. לכן כן, ההפך ממה שהתורה מצווה למען תחיה, וההפך מירשת את הארץ. ובאמת, למה לא הקמנו הסנהדרין? מחמת אותם המריבות הפנימיות בין סקטורים שונים של שומרי המצוות, ולכן הגדולים לא יכולים לבוא לעמק השווה על מי הם סומכים לשבת בסנהדרין. וגם כדברי החינוך שהבאנו לאל, לא יראה אותם לצאת לפעולה. בקיצור, הוא ממשיך, הוא כתב על זה כמה מאמרים, והרב משה צוריאל כותב לנו צוואה, הוא עסק בזה הרבה, והוא אומר, רבותיי, הדרך שלנו לשוב בתשובה זה תיקון מערכת המשפט. וזה בשני מישורים, אני כבר מוסיף בשלי קצת. קודם כל, אנחנו לא תלויים באף אחד אחר. כל יישוב יכול להקים לו בית דין, כל עיר יכול להקים לו בית דין, שופטים על פי התורה הקדושה, וככל שיהיה לזה דרישה ציבורית, זה יקבל גם תוקף חוקי, כן? גם היום שבחוק יש בורר וכו', זה דבר שהוא... וכמובן, זה התיקון שמנסים לעשות היום, והוא לא פשוט בכלל כמו שאנחנו רואים, כן? שבעצם גם השופטים שכבר היום קיימים, אז צריך שהשופטים יהיו שליחי ציבור. לא שופטים שממנים את עצמם והם רחוקים מכל דבר שבקדושה וכל דבר שהציבור רוצה. וזה המחויבות שלנו היום, שיש לנו שליחי ציבור ששלחנו אותם לקיים את מצוות התורה, שופטים שופטים תנחם בכל שעריך, להתחיל קצת לשנות ולתקן את מערכת המשפט, שיש שופטים שהם באמת כשרים, באמת שופטים משפט אמת וצדק, ולא מרשעים את הצדיקים ומצדיקים את הרשעים, כמו שראינו רק השבוע, השם ירחם. אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא שייתן בלבות עם ישראל, בלבות הצדיקים והקשרים, לקיים את רצונו יתברך ואת כל בית ישראל, שקדוש ברוך הוא יפתח את הלב, כמו שאנחנו אלו ראשי תיבות עיני דודי ואת דודי לי, וראשי תיבות ומל אדוני אליך את לבבך ואת לבב זריך, ראשי תיבות אלול. אז זה הזמן שמסוגל, שהקדוש ברוך הוא יזרוק עלינו מים טהורים, ויטהר אותנו, ויקדש אותנו, וישמח אותנו, ויאשר שכינתו בקרבנו. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שנוכל במקום הזה להתפלל בלי שום הפרעות, להשתחוות, ולעלות עם טלית ותפילין וסידור, ומתוך כך הקדוש ברוך הוא יקבל תפילתנו, נזכה גם לחדש את אבות את המקדש, שהקבלת הקורבנות. נזכה שהקדוש ברוך הוא ישוב, נזכה לקיים את מצוות דברי חגי הנביא, שמעורר אותנו כמצוות התורה. עלו ההר ובית אמת, יבנו הבית, כדי לקיים את דבר השם בפועל ממש כולו. תשרה עלינו השכינה, נזכה שהקדוש ברוך הוא יטהר את ליבנו ברחמים ולא באיסור ומכאובים. תשרה עלינו רוח קודשו, נזכה לגילוי שכינה בפועל ממש. קיים במקרא שכתוב, כי עין ועין יראו בשוב אדוני ציון, וכן יהי רצון, כן אומר אמן.